אהלן חברים, אני רוצה לספר לכם על עסקת נדל"ן שעשיתי לפני כשנה וחצי עם אוהד מקבוצת ארגמה. עכשיו אני רוצה לספר לכם איך כל זה התחיל. לפני כשנה וחצי היה ברשותי סכום כסף שלא ידעתי מה לעשות איתו ולא ידעתי איפה להשקיע אותו. ונפגשתי עם אוהד מחברת ההשקעות ארגמן אקספרס. מצאנו נכס ברחוב יוספטל בקריית אתא. אוהד בנה לי תוכנית עסקית על הנכס. הדירה נרכשה ב-470,000 שקל. ושאר ההוצאות הנלוות היו עוד 230,000 שקל. העסקה בעצם כולה 700,000 שקל. שיפוץ הסתיים אחרי 3 חודשים, כמו בהתחייבות מול החברה. בסוף הדירה נמכרה לאחר שנה וחצי ב-920,000 שקל. הרווחתי 220,000 שקל בעסקת נדל"ן, לפני שחיקת המשכנתה וההכנסה החודשית. עכשיו אנחנו כבר עובדים על פרויקט חדש כמובן. חבר'ה, זה לא עוד קלישה, זה לא עוד סתם משהו. זה עסקת נדל"ן שהכניסה לי הרבה כסף ומקדמת אותי כבר לנכס הבא, שאותו אני יכול לרכוש במחיר יותר גבוה והרווח שלי יהיה יותר גבוה. נדל"ן זה לא רכב, נדל"ן זה העולם. מי שרוצה להרוויח כסף ומי שרוצה לקדם את הכסף שלו, שלא ישאיר אותו תקוע בבנק, שיפנה לקבוצת ארגמן אקספרס בליווי אוהד אילני. אתם לא תתבאסו, אתם רק תרוויחו, סמכו עליי. שיהיה לכם המון בהצלחה חברים.